אני רוצה לומר לכם שעיתון הארץ, בניגוד למה שכל מיני אנשים הזויים אומרים עליו בכל מיני מקומות וגם בתחנה הזאת, הוא כרגע לטעמי העיתון החברתי היחידי במדינת ישראל, אולי השני הכי חברתי, לא השני, אולי בקבוצה קטנטנה. ולי ירון, כתבת הארץ, עושה עבודת קודש בעיתון הזה וחושפת את כל התינופת שהשלטון מוריד על החלשים, האומללים, האלמנות והיתומים. והנה הסיפור של היום שאנחנו הולכים עכשיו לפתח אותו. מסתבר שעשרות קשישים חיים ברחוב תוך כדי שהם ממתינים למקום בבית אבות. הם ממתינים למקום פנוי שמתפנה רק כשאחד הדיירים הוותיקים מת. לא מת, אין מקום, אין מקום, חיים ברחוב. אבל בינתיים המדינה באדיבותה נותנת להם סיוע נורא נחמד של 1,000 שקלים לשכר דירה. נכון זה מספיק לשכר דירה 1,000 שקלים? זה מספיק לזכור שירותים באיזשהו מקום כנראה. 750 קשישים חיים בעוני, מחכים למקום פנוי בבית אבות של משרד השיכון, שמתפנה רק כשאחד הדיירים מת. ואנחנו מדברים עם אחד מהם, שם בדוי, עמוס, בן 69, מירושלים. שלום לך עמוס. שלום, שלום. ותודה שאתה משתף אותנו בסיפור הזה, כי זה מאוד חשוב, לא רק לך, אלא גם לאחרים. אתה חי ברחוב כבר כמה שבועות, נכון? כן. וזאת למה? כיוון שאני מחכה לדיור ציבורי, או לדיור מוגן. אבל אני לא מקבל, כיוון שאף אחד לא מת עדיין. תגיד, מה ההיסטוריה שלך עד שהגעת למצב הזה שבו אתה גר ברחוב? הייתי עצמאי. 36 שנים, שילמתי את כל המיסים, מאות אלפים, וציפיתי שאם אני קורא לי משהו, אז המדינה עומדת מאחוריי. התברר לי שזה לא ככה בכלל. המדינה לא עומדת מאחורי אף אחד. שמע, עמוס, שנייה רגע, אני כמובן אמשיך לדבר איתך עוד הרבה, אבל יש איזשהו צפצוף מטריד בטלפון שלך, אז אני נותן לך רגע לנוח, ואני עובר לרן מלמד, שהוא סמנכ"ל עמותת ידיד שמקורבת מאוד לעניין. שלום רן. שלום, בוקר טוב. במילותיך, הסבר לי מה קורה פה בבקשה. יש כ-140 אלף איש במדינת ישראל שמקבלים סיוע בשכר דירה ממשרד השיכון. אלה אנשים שלא זכאים לדיור ציבורי ומקבלים סיוע שהסיוע יכול לנוע מ-800 או 900 שקלים ליחידים כמו עמוס, ועד לסכומים שהם כמעט שכר דירה ריאלי. העניין הוא שהנועלים והחוק במדינת ישראל קובעים שמי שהגיע לגיל גמלה או פרישה או גיל פנסיה ואין לו דירה להתגורר בה, והוא לא מסוגל לעמוד בעצמו בשכר הדירה, זכאי לקבל מהמדינה מה שאנחנו קוראים דיור מוגן. רק שלא בנו מספיק דיור מוגן. ברור. יש חוסר. היו תקופות, בתקופת העלייה הגדולה, שממשלת ישראל השתמשה במה שאנחנו הכרנו אז במקבצי דיור, ששכרו בעצם מקבלנים ובעלי בתים מתחמים גדולים ושקנו בהם עולים קשישים, בעלויות עצומות, והמדינה הבינה באיזשהו שלב שהיא צריכה לרדת מהמקבצים האלה, רק שהיא לא בנתה את התחליפים. אז אנחנו יודעים היום שחברת עמיגור עושה פרויקט גדול מאוד עם משרד השיכון. אז אני עוצר אותך פה רגע בעניין עמיגור, וזאת הנקודה שנמשיך עוד מעט, כי אני פשוט פוחד שהקו עם עמוס ייעלם, אז אני חוזר מהר אליך עמוס. אז היינו במקום שבו אמרת שהיית עצמאי, והעסק לא צלח, ואת עת התחלת לרדת במדרון, נכון? בדיוק, ונאלצתי למסור את הדירה לבנק לאומי למשכנתאות, היות ולא עמדתי בתשלומים, ונשארתי חסר כל. עכשיו, נוסף לכך אתה גם נחה בשיעור 56%. בדיוק. אוקיי. עכשיו, אתה בא למי שצריך ללכת, שזה מבחינתך, זה גם משרד השיכון וגם עיריית ירושלים, נכון? וגם הרווחה. הרווחה. ומה האפשרויות שעמדו בפניך כאדם שבאמת הגיע לגיל מבוגר, 69? מבחינת הרווחה, שום דבר, אין להם שום פתרון לדיור. מבחינת משרד השיכון, הם רשמו אותי באיזשהו דיור מוגן, אבל הם אמרו שזה יכול לקחת גם שנה. ואני כבר שנה נמצא בלי דיור. ואתה ישן אצל חברים, משפחה ודברים כאלה? לפעמים אני יושב אצל חברים, לפעמים אני יושב ביער. אין לך משפחה, עמוס? בוא נגיד ש...
אני רוצה לומר לכם שעיתון הארץ, בניגוד למה שכל מיני אנשים עזועים אומרים עליו בכל מיני מקומות וגם בתחנה הזאת, הוא כרגע לטעמי העיתון החברתי היחידי במדינת ישראל, אולי השני הכי חברתי, לא השני, אולי בקבוצה קטנטנה. ולי ירון, כתבת הארץ, עושה עבודת קודש בעיתון הזה וחושפת את כל התינופת שהשלטון מוריד על החלשים, האומללים, האלמנות והיתומים. והנה הסיפור של היום שאנחנו הולכים עכשיו לפתח אותו. מסתבר שעשרות קשישים חיים ברחוב תוך כדי שהם ממתינים למקום בבית אבות. הם ממתינים למקום פנוי שמתפנה רק שאחד הדיירים הוותיקים מת. לא מת, אין מקום, אין מקום, חיים ברחוב. אבל בינתיים המדינה באדיבותה נותנת להם סיוע נורא נחמד של 1,000 שקלים לשכר דירה. נכון זה מספיק לשכר דירה 1,000 שקלים? זה מספיק לזכור שירותים באיזשהו מקום כנראה. 750 קשישים חיים בעוני, מחכים למקום פנוי בבית אבות של משרד השיכון, שמתפנה רק כשאחד הדיירים מת, ואנחנו מדברים עם אחד מהם, שם בדוי, עמוס, בן 69, מירושלים. שלום לך עמוס. שלום. ותודה שאתה משתף אותנו בסיפור הזה, כי זה מאוד חשוב, לא רק לך, אלא גם לאחרים. אתה חי ברחוב כבר כמה שבועות, נכון? כן. וזאת למה? כיוון שאני מחכה לדיור ציבורי, או לדיור מוגן. אבל אני לא מקבל, כיוון שאף אחד לא מת עדיין. תגיד, מה ההיסטוריה שלך עד שהגעת למצב הזה שבו אתה גר ברחוב? הייתי עצמאי. 36 שנים, שילמתי את כל המיסים, מאות אלפים, וציפיתי שאם אני קורא לי משהו, אז המדינה עומדת מאחוריי. התברר לי שזה לא ככה בכלל. המדינה לא עומדת מאחורי אף אחד. שמע, עמוס, שנייה רגע, אני כמובן אמשיך לדבר איתך עוד הרבה, אבל יש איזשהו צפצוף מטריד בטלפון שלך, אז אני נותן לך רגע לנוח, ואני עובר לרן מלמד, שהוא סמנכ"ל עמותת ידיד שמקורבת מאוד לעניין. שלום רן. שלום, בוקר טוב. במילותיך, הסבר לי מה קורה פה בבקשה. יש כ-140 אלף איש במדינת ישראל שמקבלים סיוע בשכר דירה ממשרד השיכון. אלה אנשים שלא זכאים לדיור ציבורי ומקבלים סיוע שהסיוע יכול לנוע מ-800 או 900 שקלים ליחידים כמו עמוס, ועד לסכומים שהם כמעט שכר דירה ריאלי. העניין הוא שהנועלים והחוק במדינת ישראל קובעים שמי שהגיע לגיל גמלה או פרישה או גיל פנסיה ואין לו דירה להתגורר בה, והוא לא מסוגל לעמוד בעצמו בשכר הדירה, זכאי לקבל מהמדינה מה שאנחנו קוראים דיור מוגן. רק שלא בנו מספיק דיור מוגן. ברור. יש חוסר. היו תקופות בתקופת העלייה הגדולה, שממשלת ישראל השתמשה במה שאנחנו הכרנו אז במקבצי דיור, ששכרו בעצם מקבלנים ובעלי בתים מתחמים גדולים ושקנו בהם עולים קשישים, בעלויות עצומות, והמדינה הבינה באיזשהו שלב שהיא צריכה לרדת מהמקבצים האלה, רק שהיא לא בנתה את התחליפים. אז אנחנו יודעים היום שחברת עמיגור עושה פרויקט גדול מאוד עם משרד אז השיקור. אני עוצר אותך פה רגע בעניין עמיגור, וזאת הנקודה שנמשיך עוד מעט, כי אני פשוט פוחד שהקו עם עמוס ייעלם, אז אני חוזר מהר אליך עמוס. אז היינו במקום שבו אמרת שהיית עצמאי, והעסק לא צלח, ואת עת התחלת לרדת במדרון, נכון? בדיוק, ונאלצתי למסור את הדירה לבנק לאומי למשכנתאות, היות ולא עמדתי בתשלומים, ונשארתי חסר כל. עכשיו, נוסף לכך אתה גם נחה בשיעור 56%. בדיוק. אוקיי. עכשיו, אתה בא למי שצריך ללכת, שזה מבחינתך, זה גם משרד השיכון וגם עיריית ירושלים, נכון? וגם הרווחה. הרווחה. ומה האפשרויות שעמדו בפניך כאדם שבאמת הגיע לגיל מבוגר, 69? משרד הרווחה, שום דבר, אין להם שום פתרון לדיור. מבחינת משרד השיכון, הם רשמו אותי באיזשהו דיור מוגן, אבל הם אמרו שזה יכול לקחת גם שנה. ואני כבר שנה נמצא בלי דיור. ואתה ישן אצל חברים, משפחה ודברים כאלה? לפעמים אני יושב אצל חברים, לפעמים אני יושב ביער. אין לך משפחה, עמוס? בוא נגיד ש... יש בעיה, בסדר, הבנתי, אני לא רוצה להיכנס לפרטים. עכשיו, מה זה נקרא אתה ישן ביער?
ביער אני ישן 3-4 שעות קם ומסתובב כל היום, אין לי מה לעשות. וממה אתה קונה אוכל ודברים? אני מקבל קצבת זקנה. של כמה? אני מקבל קצבת זקנה של 2,950 שקל, זה כולל השלמת הכנסה. אז כל רכושך בעצם מסתובב איתך, בעצם אתה מוגדר כדר רחוב, זאת אומרת בעברית, בעברית קלה הומלס. הומלס, כן. וואו, אבל הם הציעו לך איזשהו פתרון שהוא לא ריאלי, והוא פתרון כזה שתזכור דירה, והם ייתנו לך חלק משכר הדירה, אבל כדי לזכור דירה לטווח ארוך צריך אמצעים. הם אישרו לי 840. 840 שקלים. אבל אי אפשר להזכיר דירה ב-840, ומה-3,000 כמעט. עוד עשרות האנשים בגילך ובגילאים אחרים שחיים ברחוב, כי אין מספיק מקום למגורים בבתי הדיור המוגן של משרד השיכון. בדיוק כך. הרבה הצלחה, עמוס. תודה רבה. מה אני מבין מזה, רן מלמד? אני חושב שאנחנו מבינים שצריכים להתחיל לחשוב קצת מחוץ לקופסה. שממשלת ישראל צריכה להבין ששכר דירה של 1,000 שקלים, בטח באזורים כמו ירושלים, לא מספיקים כדי לזכור קורת גג בסיסית ראויה לאנשים. וצריך לעשות אחד מהשניים, עד שיהיו דירות, כמו שאמרתי, הולך להיות פרויקט גדול מאוד של חברת המיגור, על הקמה של 2,600 יחידות דיור בדיור מוגן. אבל עד אז, או שממשלת ישראל תזכור דירות, או שהיא תעלה את שכר הדירה. עכשיו, היא יכולה, הרי... רק ברשותך, אגב... לא, אבל זה קשור למה שאמרת, אני אתן לך את הזמן שלך. זאת אומרת שזה לא שאין פתרון לבעיה הזו, אלא צריך פתרון יצירתי שאותה יצירתיות לא קיימת בראשם של הפקידים האלה. אני לא הייתי רוצה להאשים את הפקידים. אז את מי אתה מאשים? אז אני מאשים את ראש הממשלה שתחת מדינתו, זה מה שקורה, סליחה? אני חושב שצריך לייצר את הפתרונות, ואולי בעקבות השיחה הזאת והכתבה הנהדרת שעשינו עם אלי ירון, דברים השתנו. צריך לזכור, אנחנו מדברים היום על 70 קשישים שמחכים לדירה, שגרים ברחוב. 70. 70 זה לא הרבה. 70 אפשר לייצר פתרונות בכל מקום בארץ, באופן מיידי, גם אם המדינה לוקחת על עצמה באמצעות מחלקות הרווחה העירוניות בכל עיר ועיר, לזכור דירות ולעשות את זה בעצמה. אני אגיד יותר מזה, אם צריך לזכור קבוצה של דירות במקומות שבהם יש יותר דרי רחוב כאלה, זה מה שצריך לעשות. ואני אספר לך אגב דבר נוסף, לא מדובר גם בקשישים. הבעיה הזאת שהיא כל כך קשה אצל הקשישים, היא בעיה שהיא לא פחות קשה אצל אנשים מבוגרים.